רוב האנשים לא מתכננים להרוס את חייהם, אך לעתים קרובות זה מתחיל בהחלטות הקטנות והבלתי נראות ביותר, בבחירות שנראות תמימות באותו הרגע, אך פותחות את הדלת בהדרגה למשהו הרבה יותר גדול. קיימת אמת לא מדוברת על נשים נשואות שרבים מהגברים מתעלמים ממנה, לא בגלל שהיא מוסתרת, אלא כי היא באה על ידי ביטוי במחוות שקטות ובצרכים רגשיים שלא מקבלים מענה. אין כאן חולשה מוסרית או פגם באופי, אלא צורך אנושי עמוק בקשר ותשומת לב. הפיתוי בדרך כלל לא מגיע כאיום, אלא כנחמה, במסווה של שיחה, אדיבות ונוכחות רגשית. אף אחד לא מתחיל מערכת יחסים או מקים משפחה בכוונה לעבור גבול ביום מן הימים, אך לפעמים הגבולות האלו מתשתשים, לא בבת אחת, אלא צעד אחר צעד. זה עשוי להתחיל בחיוך שנמשך קצת יותר מדי זמן, בשיחה שמרגישה משמעותית יותר מהרגיל, או בתחושת ריגוש כשצץ מסר בטלפון והוא לא מבעלה. פסיכולוגים קוראים לזה שחיקה הדרגתית של גבולות רגשיים, תהליך שבו הגבולות זזים לאט ובקושי מורגש עד שיום אחד האישה מגלה שהיא כבר לא מי שהיא הייתה. השאלה היא לא למה, אלא איך. למה נשים נשואות מסוימות הופכות פגיעות יותר כלפי תשומת לב חיצונית, והכי חשוב, איך הן מפרשות את זה ומצדיקות את זה בפני עצמן. התשובות כמעט אף פעם לא פשוטות, ובוודאי לא שחור ולבן. חלק מהנישואים פורחים בזכות תמיכה הדדית, קרבה והתחדשות, אך רבים שוקעים עם הזמן לשגרה. מה שפעם הרגיש חי, הופך לשחזור של אותו דבר, ובשגרה הזו משהו מתחיל לדעוך. אישה עשויה להתחיל להרגיש פחות נראית, פחות נחשקת, לא בהכרח לא אהובה, אלא שקופה. שיחות ארוכות הופכות להודעות ענייניות קצרות, התשוקה מתחלפת במחויבויות, ובשלב מסוים היא שואלת את עצמה אם היא עדיין אותה אישה שהיא הייתה. הקרבה הרגשית שהייתה פעם ליבת הקשר מוחלפת בתחזיות שגרתיות והרגל. ונוחות, על אף שהיא בעלת ערך, יכולה גם לחנוק את התשוקה. מבלי לשים לב, היא עשויה להתחיל לחפש תגובה רגשית מחוץ למערכת היחסים, לא כי היא רוצה לבגוד, אלא כי היא כמהה להרגיש נבחרת, מסקרנת, נראית בעיניו של מישהו אחר. מילה טובה, מחמאה ממישהו שמקשיב באמת, או שיחה שבה היא מרגישה שמבינים אותה, עשויות להצית מחדש ניצוץ שגורם לה להרגיש חיה. התחושה הזו מזכירה לגרסה של עצמה שהיא חשבה שנעלמה אישה בטוחה, מושכת, ספונטנית ושלמה. הרגעים הקטנים הללו בעיניה אינם בגידה, אלא דרך למצוא את עצמה מחדש. עבור נשים רבות, התפקידים המגיעים עם נישואין ואימהות הם אלי משמעות אך גם מגבילים. היא הופכת למטפלת, שותפה, זו שמחזיקה את הכל. עם הזמן, הזהות שלה נעה ממה שהיא למה שהיא עבור אחרים. אובדן הביטוי האישי הזה גורם לנשים מסוימות להשתוקק לחוויות שמזכירות להן את האוטונומיה שלהן. ולפעמים התזכורת הזו מגיעה בדמות מישהו שרואה באישה לא רק אימא או ראיה. כאשר אישה נשואה מתחילה להיקשר רגשית או פיזית למישהו אחר, זה כמעט אף פעם לא נובע מהחלטה פתאומית. זה תהליך שמתפתח באיטיות, דרך שינויים פנימיים שקטים שמצטברים. מה שמתחיל כאינטראקציה תמימה, עלול להפוך למשהו רציני בהרבה, לעתים מבלי שהיא תבין עד כמה זה העמיק. הנפש האנושית מוכשרת מאוד בהגנה עצמית מפני אשמה, והיא עושה זאת על ידי יצירת נרטיבים שנשמעים סבירים. כאן מתחילה ההצדקה. בתחילה הכל מרגיש לא מזיק. זו רק שיחה, רק חיוך, רק תשומת לב קטנה. אין בזה שום דבר רע, היא אומרת לעצמה. היא לא עברה על חוק, לא עשתה משהו פיזי, לא משהו שבאמת תופס אצלה כטעות. אך כך בדיוק עובד המוח כשהוא מתמודד עם קונפליקט פנימי, הוא יוצר סיפור שמרגיע את חוסר הנוחות. בפסיכולוגיה קוראים לזה דיסוננס קוגניטיבי, מתח פנימי שנוצר כשמעשים לא תואמים לערכים אישיים. וכשהמתח הזה גדול מדי, התודעה משנה את תפיסת המציאות כדי להקל על הלחץ. היא עלולה להתחיל להמעיט במה שקורה. זה רק פלרטוט קטן, אין לזה משמעות. היא יכולה להאשים אחרים. אם בעלי היה יותר נוכחה, יותר קשוב, זה לא היה קורה. או שהיא מפרידה בין הדברים ואומרת לעצמה שלקשר החדש הזה אין קשר לנישואין שלה. זה לא קשור לבעלי, היא אומרת, זה רק בשבילי. אבל האמת היא שההצדקות האלה לא נפסקות. ככל שהיא מרחיבה אותן, כך היא מרשה לעצמה להמשיך. רוב האנשים מופתעים לגלות שבגידות רבות לא מתחילות מהגוף, אלא מהלב. קשרים רגשיים קשה יותר לזהות, קשה להגדיר, אך ההשפעה שלהם עמוקה.
היא מתחילה לשתף גבר אחר במחשבותיה רגשות, אכזבות, פחדים. היא לא רק מחפשת תשומת לב, אלא הבנה. והשיתוף הזה, הפגיעות הרגשית הזו, יוצרת חיבור חזק. עם הזמן הנאמנות שלה מתחילה לסטות, לא כי היא תכננה את זה, אלא כי לקרבה יש כוח משיכה משלה. עצם השמירה על סוד היא כבר חציית גבול. וכשהגבול הרגשי נחצה, זה מקל על חציית הגבול הפיזי. השלב האחרון בהצדקה הוא אמונה שמגיע לה. אחרי חודשים או שנים של ריחוק רגשי, אחרי שהיא מרגישה בלתי נראית או לא מוערכת, היא מתחילה להאמין שזה מה שמגיע לה. היא אומרת לעצמה שהיא נתנה כל כך הרבה וקיבלה כל כך מעט. אם הוא לא רואה אותי, אם הוא לא מתאמץ, למה שאני אתאמץ? הסיפור הפנימי שלה משתנה מקונפליקט להצדקה ומהצדקה לאמונה. בשלב הזה, הקשר הרגשי עם הגבר האחר לעתים מרגיש אמיתי יותר מהנישואין עצמם. היא כבר לא רואה במעשה הפגיעה, אלא צדק. וכשאדם מאמין באמת שהוא עושה את הדבר הנכון, קשה מאוד לעצור אותו. זו לא חולשה ולא כישלון מוסרי. זו היכולת של הנפש להעניק משמעות לכמיהה, גם אם זה בא על חשבון הבטחות העבר. וכשהכמיהה הזו עטופה בקשר רגשי, כשזה מרגיש כמו נשימה ראשונה אחרי שנים מתחת למים, קשה מאוד לוותר על זה. לא כי היא כבר לא אוהבת את בעלה, אלא כי היא מאמינה שמה שמצאה לא תמצא שוב בבית. כל מסלול כזה מגיע לנקודה שבה קשה לחזור לא כי הדלת סגורה, אלא כי האדם שעבר אותה כבר לא אותו אדם. מה שהתחיל כסקרנות הפך למשהו חי ואמיתי, וברגע שהיא מבינה כמה עמוק היא הלכה, המרחק ממי שהייתה כבר גדול מדי. בפסיכולוגיה יש מושג שמסביר איך אנשים חוצים גבולות לא בקפיצות גדולות אלא בצעדים קטנים. הרעיון שהצעד הכי קשה הוא לא החמישי או העשירי, אלא הראשון. הפעם הראשונה שהיא עונה להודעה שהיא יודעת שלא הייתה אמורה לענות לה, הקפה הראשון בלי כוונות נסתרות, המגע הראשון שמתמשך קצת יותר מדי והיא לא נסוגה. ההחלטה הראשונה משנה הכל, כי אחרי השאר הצעדים נראים קטנים יותר. מה שאנחנו חוזרים עליו נהיה חלק מאיתנו, ומה שאנחנו מנרמל הופך למה שאנחנו. היא יכולה עדיין להגיד לעצמה שהיא בשליטה, שהיא יכולה להפסיק מתי שתרצה, אבל המשיכה הרגשית חזקה. קשרים רגשיים חדשים מפעילים את אותם מנגנוני תגמול במוח כמו התמכרויות פיזיות, ואפילו אם היא אומרת שזה הפעם האחרונה, התחושה של להיות רצויה, נשמעת, ונבחרת יכולה בקלות לגבור על ההיגיון. מה שהתחיל כיוצא דופן הופך לשגרה חדשה, ועם כל החלטה שסותרת את מי שהיא הייתה, היא מרגישה פחות אשמה ויותר מוצדקת. בהתחלה הסתרת הודעות מרגישה לא נכונה, השקרים מכבידים, אבל עם הזמן זה הופך לאסטרטגיה דרך לשמר אשליית איזון. היא נעשית טובה יותר בשמירת סודות, מיומנת יותר בהפרדת חייה, עד שהחיים הסודיים שלה מרגישים אמיתיים בדיוק כמו אלה שהיא מנסה לשמור. היא אומרת לעצמה שזה ייגמר בקרוב, שזה זמני, אבל הימים הופכים לשבועות, השבועות לחודשים, וכשהיא מתמודדת עם האמת, היא כבר עמוק מדי בפנים. היא עשויה להגיע למצב שבו הקשר עם הגבר האחר מרגיש לה יותר בית מהנישואין שנשבעה לשמור עליהם. בעלה הופך לדמות משנית לא כי הוא השתנה, אלא כי היא כבר התרחקה ממנו רגשית. התשוקה האמיתית, הקרבה והקשר חיים עכשיו מחוץ לנישואין, וברגע הזה היא כבר לא רק נשואה, היא מפוצלת. וכשהפיצול הזה נעשה עמוק מספיק, רק שתי אפשרויות נותרות, או שהאמת יוצאת לאור והכל משתנה, או שהיא עוזבת בעצמה, לא מסוגלת עוד לחיות חיים כפולים. אז מדוע נשים נשואות מסוימות נעשות פגיעות רגשית? לא כי הן מחפשות לבגוד, אלא כי הן מחפשות משמעות, תחושת חיות, תזכורת למי שהיו לפני שהשגרה השתלטה. וברגע שטעמו את התחושה הזו, קשה לחזור לחיים שבהם הן מרגישות שקופות. לא כי הן לא אוהבות את בן זוגן יותר, אלא כי הן צריכות להרגיש שנבחרו, שנראו, שהיו אמיתיות שוב. וכשהאמונה הזו שורשית, הסיפור כבר לא על פיתוי או מוסר, אלא על זהות. ההבנה של התהליך הזה מביאה בהירות, היא מראה לא רק איך מערכות יחסים מתפרקות, אלא גם כמה קל לאנשים לכתוב מחדש את סיפור חייהם כדי להגן על מה שהם כמהים אליו. כשאתה מזהה את הדינמיקה הזו, כשאתה רואה את הסימנים מוקדם, כשאתה שומע את מה שלא נאמר, אתה מקבל את היכולת לראות את מה שאחרים מפספסים. ועם ההבנה הזו מגיעה עוצמה להישאר יציב, להימנע מאשליות רגשיות, ולעולם לא להיות שוב עיוור למה שקורה סביבך. אם המסר הזה נגע בך, כתוב תגובה, לחץ לייק,
שתף את הסרטון ואל תשכח להירשם לערוץ כדי לקבל עוד תכנים בפסיכולוגיה, מערכות יחסים וההתנהגות האנושית. נתראה בסרטון הבא, שמור על עצמך ולהתראות.